האולפן הפתוח, לילה טוב, תודה רבה שהצטרפתם לעוד תוכנית שלנו. אודי טנה, לילה טוב, תודה רבה שהצטרפת. נועם סלע יקר, לילה טוב. תודה רבה שהגעת, ויוסלה ברגמן, לילה טוב. פעם ראשונה באולפן הפתוח, תודה רבה, בירושלים, תודה רבה שאתה מכבד אותנו בנוכחותך. אז אנחנו כמובן מתחילים, הנושא הבוער על סדר היום, הפוליטי, כאן במדינת ישראל הערב, גדעון סער, חבר הכנסת גדעון סער, לפחות נכון ליממה זו, נושא הצהרה פוליטית יחסית דרמטית, בה הוא מבשר על התפטרותו מהכנסת ועזיבת תנועת הליכוד. בואו נראה קטע מהדברים. התנועה הפכה לכלי שרת עבור האינטרסים האישיים של העומד בראשה, כולל כאלה הנוגעים למשפטו הפלילי. את הנאמנות לדרך, לערכים ולרעיון, החליפו חנופה והתבטלות, הגובלים בפולחן אישיות לאדם, בשר ודם. אין עוד דיון תנועתי אמיתי בשום דרג בשאלות של מדיניות. תרבות פסולה של ביזוי והכפשה שיטתיים של יריבים פוליטיים, מבית ומחוץ, ושלטה. איני יכול עוד לתמוך בממשלה בראשות נתניהו, ואיני יכול להיות חבר הליכוד בראשותו. אודי. כן. תגובתך. טוב, אז זהו, האמת שדי מפתיע, די לא מפתיע הסיפור הזה שגדעון החליט, הוא כנראה ראה את הסקרים והבין שהדרך שלו בתוך הליכוד נגמרה. ככה מגורמים שקצת דיברתי איתם מתוך הליכוד מסרו לי שכנראה באיזשהו מקום יש אצל גדעון את המקום הזה שתמיד עצה לו הדרך. זאת אומרת, הוא היה שר חינוך מעולה, שר פנים מעולה, יצא מהליכוד, חזר לליכוד, הרי אנחנו זוכרים שרק לפני כמה חודשים, שנה, הוא החליט שהוא מתמודד לרשות הליכוד וכנראה, ולא הצליח, זאת אומרת, כמו שאנחנו יודעים, הסיטואציה הזאת היא כנראה מאוד מאוד ברורה, וכמובן מה שצריך לתת עליו את הדעת, שכנראה עכשיו אנחנו נראה, כמו שהיה בפריימריז בליכוד, את החיבוק המאוד מאוד גדול שגדעון יקבל מתוך התקשורת, ומהשמאל, בשביל יכול להיות שהוא בכלל יהיה זה שיחליף את בנימין נתניהו, ככה הם חושבים. בפועל, כנראה שהדבר הזה לא יהיה, כי אני לא צופה שיהיה תזוזה מאוד מאוד גדולה שמנדטים מהליכוד לתוך למפלגה הזאת של גדעון. נועם. תראה, רק ברמה הפוליטית ננתח את זה רגע. קודם כל אני אומר בתור איש ליכוד. הליכוד זה דרך, זה תנועה. זה לא אפיזודה חולפת, וזה לא רעיון שאפשר היום להיות בו, ממחר לא, אנחנו גם ראינו מה קרה לאנשים, אנחנו מסתכלים על שרון שעזב ובנה את קדימה, ובגין הבן, ומרידור, וכחלון, וציפי לבני, הרבה אנשים שראו בעצמם המנהיגים הבאים לאחר נתניהו, היורשים של נתניהו, באו לעשות איזשהו סיבוב, והיום אנחנו יודעים, הם לא נמצאים בפוליטיקה הישראלית, זאת אומרת, בשיקול הפוליטי, הכר, כשאתה בוחן את זה, אתה רואה ש... זה מהלך פוליטי לא מחושב, שבסוף מביא לתוצאות לא טובות, לפחות באופן אישי. אבל אני אומר זאת כך, כמו שאני מצטט את גדעון סער, הליכוד זו תנועה. כרגע יושב בראש הממשלה בנימין נתניהו, מחר יושב מישהו אחר. לצורך העניין זו דרך. ובדרך הזאת דרך לא עוזבים ותנועה לא עוזבים, גם אם יש לך קשיים ויש לך מחלוקות, וזה בסדר גמור. אנחנו תנועה דמוקרטית, ליברלית, מותר לבקר, הכל בסדר. שהוא חזר, אתה יודע, הוא חזר לפני כמה זמן, רק חזר לשירות הליכוד, קיבל חמישה ראשונה. התמודד. השאלה שלי, מה היה קורה אם לצורך העניין, אם הוא היה היום שר, המהלך הזה היה קורה? כנראה שלא. יוסלה. אוקיי, אני לא רוצה ללכת אחורה, אני הולך קדימה לתרחישים. אין לו קהל יד ספציפי שהוא יכול לבנות, כאילו כל הקהלי יד בישראל, יש להם כבר מפלגות שפונות. הקהל יד היחיד שגדעון יכול לבנות, זה יותר הקהל יד של ליברמן, אפילו פחות הקהל יד של בנט, כי רוב המצביעים של בנט, ה-20 מנדטים שהוא מקבל בסקרים, זה יותר אנשים שאין להם בעיה עם נתניהו, אבל הם רוצים את בנט יותר חזק בממשלה של נתניהו, רובה. אז הוא יותר יפנה לקהל יד של ליברמן, ולכן זה רק יועיל לימין, המהלך של גדעון סער. אתה אומר שלצורך העניין היום, מי שצריך כנראה, אנחנו צריכים לשבת שבעה על מפלגה שקוראים לכחול לבן, כי הבייס... לא בטוח, אתה לא יכול לבדות את זה עד הסוף שהם לא יעברו את אחוז החסימה, אבל זה בטוח, המכה הכי גדולה, מי שקיבל את המכה הכי גדולה זה ליברמן וכחול לבן. יש פה הרבה נעלמים, ואם גדעון סער מספיק שהוא ייקח 4 או 5 מנדטים מהליכוד, שוב פעם, מצביע הליכוד זה לא
יש שם גרעין גדול שהוא מרכז, ימין מרכז, ליברלי, שיכול ללכת אחרי גדעון סער במידה. נועם, וגדעון סער מביא את האוזר, הנדל, אייזנקוט שמדברים עליו, ססה ביטון. הרי בבחירות האחרונות בפריימריז הוא לקח 30%. 27%, נכון, נכון, טוב שדייקת. 27% זה לא, אני לא בטוח שזה היו 27% שהיו בעד גדעון סער. הם היו 27% נגד בנימין נתניהו. אני לא רואה, עוד פעם, אני לא יודע, אבל אני צריך לבדוק כמה באמת ראשי סניפים, ראשי ערים, חברי מועצות יבואו וילכו אחרי גדעון, כמו שאמרת, אני חושב שבבסיס, אני חושב שבבייס, הבייס של הליכוד, הגרעין הליכודי, לא ילך אחריו. אבל לזכור, לליכוד הצביעו 1,000,000+ איש. זאת אומרת, בתוך 1,000,000 האלה זה לא אנשים שהם מתפקדי ליכוד, חברי מרכז, אנשי סניפים. זה אנשים מהציבור הכללי, שהם אנשי ימין, פתאום יצוץ להם מפלגה מאוד נחמדה, קורצת, אייזנקוט, האוזר, הנדל, ששה ביטון. זאת אומרת, זה אקדימה החדשה, רק מיומים. כן, אולי שמות אחרים. ואם הוא ייקח מנדטים מהליכוד, ואני מאמין שהוא ייקח מבנט, הוא ייקח קצת מגנץ, תלוי שוב פעם, זה מאוד מאוד תלוי בהרכב השמות, אי אפשר עוד לדעת. אנחנו לא יודעים מה ההרכב שלו. נכון. זו השאלה. בוא, אם מיכל שיר הוא לא, זה לא השם החם הבא שיביא לו את ה-20 מנדטים. הוא צריך להביא שמות, הוא צריך להביא כברת מאוד חזקה. לא, וגם צריך, אתה יודע, התרחיש כזה או אחר שדיברו, אתה יודע, על אם יפרשו כמות מסוימת של חברי כנסת מהליכוד, זה כמובן, ממה שאני בדקתי, כמובן כנראה הדבר הזה לא יהיה, כי כמו שאמרת, הליכוד זאת. אז עכשיו בואו תראו מה גדעון סער אומר ממש כאן, באולפן שלנו בערוץ 20, בסיפור המרכזי לבועז גולן ורל סגל. אמירה מאוד מעניינת שהיום, לדעתי, מקבלת איזושהי פרשנות שונה קצת. בואו נראה. עובדתית אני מן נתניהו. לא, מין במפלגה. אני הצבעתי נגד ההתנתקות. אני תמיד הייתי ימינה מנתניהו, הייתי ימינה מנתניהו בנושא המשפטי. יכול להיות שזה השתנה בתקופה האחרונה. יכול להיות, אתה יודע, כל אדם קרוב. הייתי ימינה מנתניהו בנושא המדיני. אני ימינה, עובדתית אני ימינה מנתניהו. אגב, בנושא המשפטי זה הגיע. אני ימינה מנתניהו, כך אמר גדעון סער, ב-11 לנובמבר, ממש לפני כחודש. נועם, האם הוא ימינה מנתניהו? תראה, במבחן המציאות גדעון סער תמיד בסוגיות של ארץ ישראל הצביע לטובת ארץ ישראל, זה אי אפשר לקחת ממנו, גם בנושא המשפטי, הוא היה בן אדם שקידם, הוא רצה לקדם רפורמות משפטיות, בסוף זה לא צלח. הוא כרגע ינסה למצב את עצמו כאיש ימין, כחלופה לבנט, כחלופה לליברמן, זה בסדר, זה המשחק. השאלה בסוף, וזו שאלת השאלות, האם המשחק הוא יהיה תוך גושי או בין גושי? כי אם הוא ייקח קולות מהליכוד ויחליש את הליכוד בסיטואציה כזו שזה פוגע ביכולת של ראש הממשלה נתניהו להרכיב ממשלה הבאה, זה משנה את המשחק לגמרי. אם המשחק הוא רק בין בנט לליברמן לזה, זה לא דרמה גדולה. יוסי, לאיך הגושים כרגע הולכים להתחלק? אתה חושב שעדיין זה גוש ימין, גוש שמאל, אמצע ליברמן, בנט לא ברור? אנחנו כבר מזמן לא בגוש ימין, גוש שמאל, מאז שבנט כאילו הגדיל לצמצם את הפער מול הליכוד, אבל עדיין אין לבנט חלופה אחרת, בשונה מסער, אלף שהוא יותר ימין, אבל הוא יותר ממקד את עצמו כמו ליברמן, שהוא לא יתמוך בנתניהו, והוא כן יכול לשבת עם מפלגות העבודה מרץ, בשונה מימינה, שפחות בגלל שסמוטריץ' נמצאת שם. אבל לדעתי, גדעון סער לא יקבל יותר מ6-7 מנדטים, אנחנו נוכל לראות את זה מחר, ראינו את זה כמה דקות מיד אחרי הנאום שלו, ההצהרה שלו היום ב-8 בערב, מיד ברשתות החברתיות, אז ראינו שהמצב שלו לא מי יודע מה, הוא לא המשיח של השמאל. כן, זה נכון, אני מאוד מסכים איתך על הנקודה הזאת, אני באמת בסופו של דבר, אני מאוד מסכים גם נועם ממה שאתה אמרת, החלוקה כנראה בסופו של דבר תהיה תוך גושית, זאת אומרת, המבחן הגדול, ויכול להיות שלשם גדעון ינסה לכוון, כמובן להביא את מה שנקרא ימין הרך, שנפתלי בנט כל הזמן, מצביעי ימין הרך שנפתלי בנט כל הזמן מדבר עליהם, וכמובן את אותם מצביעים, גם מליברמן, שכמו שאמרת, יוסי צריך לדאוג הרי, וגם כחול לבן, אני חושב באיזשהו מקום שלא יהיה שינוי כל כך משמעותי, כי בסופו של דבר כנראה גדעון יצא למהלך הזה, כי הוא הבין שבתוך הליכוד, צריך לשים את הדברים על השולחן, כנראה בתוך הליכוד הוא לא יכול לשפר עמדות, והוא יצא החוצה בשביל כנראה לקבל תיק יותר בכיר, הוא לטענתו כמובן רוצה לכבל רשות הממשלה, אבל ברור שזה כנראה לא יהיה. גדעון עשה כחלון.
גדעון עשה כחלון. החלום שלו שיעשה כחלון. זה תיאור שערים, זה מה שאתה אומר, כאילו, לצורך העניין. החלום שלו שיעשה כחלון שיקבל 10 מנדטים. הוא רוצה להיות זה, הוא לא משלה את עצמו שהוא יקבל 20 מנדטים. 10 מנדטים זה כוח... החלום שלו. מטורף. וזה להיות שובר השוויון, אנחנו ראינו מה ליברמן עשה עם פחות היום. זאת אומרת שלא קמה ממשלה לצורך העניין. לא, אני חושב שהעשרה מנדטים זה מעט מזהיר עבורו. אני מניח שבסקרים של תחילת עכשיו, שזה בדרך כלל, הפיק הכי גבוה יהיה לו 8, 9, 7. אם יש לו רק 8, 9, ומשם יורדים, עוד נקודה שמאוד מאוד משמעותית, זה לראות לקראת באמת תאריך הגשת הרשימות וכאלה, כנראה שבסופו של דבר אז יהיו חיבורים כאלה ואחרים, ואז צריכים לראות אם נפתלי בנט יהיה מוכן להיכנס תחת או גדעון זה. אין לו מי להתחבר. אנחנו אומרים, אנחנו... בנט לא יתחבר עם גדעון, אף אחד לא מוכן להיות של מספר 2. בדיוק, אף אחד, בן דוד בראש, אתה אומר כאילו לצורך מה שהגמרא אומרת, אבל באמת בקטע הזה זה מאוד מאוד נכון, כנראה ש... כל אחד מהם לא יסכים להתקפל, ואז לצערנו המחנה הלאומי כנראה יפסיד עוד פעם מנדטים. אני חושב שבסופו של דבר מאוד תלוי איזה חיבורים פוליטיים יעשה גדעון סער, האם באמת שאשא ביטון, האוזר, הנדל, האם אולי אייזנקוט יהיה גם חלק מאותו חיבור ומפלגה, שמבנתי נכון, מסתמן שהולכים לקרוא לה תקווה חדשה, שגדעון סער יעמוד בראשה, מאוד מאוד באמת תלוי מי יהיו השותפים שלו באותה מפלגה, והאם באמת היא תצליח לאתגר או ללכד סביבה איזשהו רוב שיהיה בבחירות הבאות. אנחנו כרגע יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה אנחנו נהיה כאן בריאיון ראשון ובלעדי עם חבר הכנסת שצפוי להחליף כבר מחר את גדעון סער, חבר הכנסת הטרי והחדש, ניסים וטורי. הפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עכשיו רוצים לפנות על קו הטלפון לניסים וטורי, האיש שאמור להיכנס לרשימת, סליחה, אמור להיכנס לכנסת במקום חבר הכנסת גדעון סער. ניסים, לילה טוב. לילה טוב לכם. ערב מרגש, ערב שמח עבורך? האמת היא ערב עצוב, לא ציפיתי שגדעון סער יפרוש כך בסערה. ותשמע, הוא אמר מילים קשות היום. אמר מילים קשות. אני רוצה רגע לקחת אותך להודעה, אני בטוח שלא לא התכוננת אליה, ידעת שאתה בא בתור, אבל לא תיארת שזה יהיה הערב. איפה זה תפס אותך? תשמע, אני כבר התרגלתי לשלוש מערכות בחירות, אני אוטוטו נכנס לכנסת ושוב פעם בחירות ושוב פעם בחירות. לא מצפה הרבה, תשמע, זה לא חגיגה גדולה, אני רואה את זה כשליחות למען עם ישראל וארץ ישראל, זה הכי חשוב, ודרך אגב, ערוץ 20, לא עניתי לאף אחד, רק לכם היום. כי אני לא רואה את עצמי נכנס, עד שלא מוגש להתפטרות ועד שלא יגיע הזמן, למדתי. תודה, תודה רבה. איפה תפסה אותך הודעה על כך שאתה עתיד להיות חבר כנסת מה בימים הקרובים? האמת, ההודעה של גדעון תפסה אותי בדיוק כשיפצנו דירה של אישה קשישה בודדה בבית לבד. תאמין לי, אני כולי עם בגדי עבודה, עם צבע עליי ושפחתלים וזה, זה מה שאני אוהב לעשות. כן. בהתנדבות כמובן. אז מי זה שיפצנו? למי מגיע הקרדיט חוץ ממך? תשמע, אני, יש איתי שני עוזרים שעובדים איתי מפריימריס לפריימריס, המשכנו להתנדב בשעות הערב בכל מיני מקומות, כמה שיותר. גם ילדים חולים, קשישים, ניצולי שואה וכו'. מה שיכולנו לעשות, כל עוד לא נכנסתי לכנסת, ראיתי את עצמי מפה והלאה מתנדב, בעיקר למען עם ישראל. ניסים וטורי, אנחנו באמצע הרעיון, וכבר אני אומר לך יישר כוח, והלוואי שיהיו עוד נבחרי ציבור כמוך. שאלות קצת על העתיד הפוליטי, איזה דברים אתה רוצה לקדם בכנסת ישראל, במעט זמן כנראה שיש בידך, עד הפיזור וכמובן ההליכה לבחירות חדשות? קודם כל, תראה, המוטו שלי זה להגיד את האמת בפנים. גם לערבים מסביבנו ובכלל לכולם, גם למנהיגים אצלנו שיושבים בכנסת היום. מה עם הערבים בתוכנו? שמבטיחים הבטחות לכל מיני הסדרי שלום, להם מגיע, כן מגיע, לא. הכל שלנו... ניסי, מה עם הערבים בתוכנו, לא רק סביבנו? בתוכנו יצטרכו, תשמע, אני אמרתי את זה גם כן ברעיונות קודמים, מי שיתרום למדינה יקבל מהמדינה. אין מצב שאנשים מקבלים מהמדינה ולא נותנים כלום. תמיד אנחנו נוהגים להסתכל על חרדים וכו'. מה קורה עם ערבים במדינה? שעשו שירות לאומי במגזר שלהם, אנשים צריכים לתת למדינה, לאהוב את המדינה, אי אפשר לחיות פה רק ולנוק מהמדינה. כן. וצריך להגיד את האמת לכולם,
ארץ ישראל שלנו, נקודה. חד וחלק, מסכים איתך, נועם סלע פה, חבר הכנסת שאלה. ניסים, ערב טוב, ניסים, מברוק. ערב טוב, נועם, ערב טוב. מזל טוב, מזל טוב. שאלה, קודם כל... מזל טוב זה אומרים על המוגמר, אבל... לא, אני אומר, אתה יודע... מסתמן ש... ציפית כל כך הרבה, תראה... תמיד אני שמח להתראיין. שמעו בקול שלך את באמת עצבות. ניסים הוא איש ליכוד ברמה חברה, והיום כל מישהו חלק מהתנועה, זה באמת קשה. אז אני שואל אותך, ניסים, איך אתה רואה את העתיד של הליכוד? הרי אתה כרגע, גם ברמה האישית, גם ברמה הכללית, התנועתית, אתה כרגע ממוקם 39, ואם לא יערכו... 40, לא? 40 ניסים? אני היום 37, אם גדעון מתפטר אני 36, כי לליכוד יש 36 מנדטים. לא, אבל באיזה מקום היית ברשימה? המיקום הוא 39, לא? 39? לא, עם כל ההתפטרויות, נורווגי, אז בואו, שגרירי. לא משנה, השורה התחתונה היא כזו, האם אתה חושב שהתנועה מבחינת היכולת שלה לייצר או להביא מנדטים בבחירות הקרובות, תיפגע מעצם העזיבה של גדעון? יכול להיות שתהיה פגיעה מסוימת, אבל תשים לב, הליכוד זאת המפלגה עם אורך רוח הכי גדול. אנחנו לא בלון, תשמע, לא מפלגת בלון. הליכוד, קודם כל, התפיסה של נתניהו, שלום תמורת שלום, אנחנו רואים מה קורה היום בדובאי, שליש מעם ישראל נמצא שם היום לפי מה שאני רואה. ובעצם זה הקו הנכון, תשמע, והליכוד תפס, היום אנשים כמו יאיר גולן שמדברים על להחזיר חצי ממדינת ישראל, אין להם בכלל למי לספר את זה. אין להם קהל שילך אחרי התפיסה הזאת. אנחנו צריכים לעמוד על שלנו ולהגיד את האמת בפנים. עבדו עליכם, אין לנו מה להחזיר, אין לנו מה לתת, אנחנו יכולים לתת לכם שלום, תמורת שלום, וזה הליכוד מביא. ונתניהו בראש ליכוד, ככה אנחנו שומרים על הכוח שלנו. תשמע, המפלגה שלנו 130 מנדטים כבר, 4 מערכות בחירות, וזה לא יזוז משם. ניסים, בהצלחה, שיהיה בהצלחה. תודה רבה. חבר הכנסת לעתיד, ככל הנראה, ניסים וטורי, תודה רבה שעלית ושוחחת איתנו. תודה רבה, יישר כוח על העבודה שעושים שם. גם אתה, ותודה רבה, מקווים מאוד שתפעל למען עם וארץ ישראל, שיהיה לילה טוב. אנחנו עכשיו עוברים לנושא הבא, לאחר שככה דשנו ודיברנו הרבה על סוגיה פוליטית, הקורונה. מסתמן שהחיסונים כבר בדרך אלינו, לפי מה שאנחנו מבינים. חיסוני קורונה ראשונים בקופות חולים, כבר מחודש דצמבר הקרוב. יוסי, אני רוצה להתחיל איתך. איפה זה פוגש אותנו? אותי באופן ספציפי, אני לא מעניין אותי. תביאו את החיסון, בשנייה שאני מקבל את זה, אני לוקח את זה. אתה מהמתחסנים? מהמתחסנים מהמיידים הראשונים. למה? אין לי כוח לקורונה. אתה שכוחי מזה. ואין פחד שהם לא עובדים? זה משהו אחר, לא מזה נובע הפחד, כאילו הפחד שהם רק יכולים להזיק. אבל פשוט, תשכוחי, אין לי כוח לקורונה, מספיק סבלנו בשנה האחרונה. מה אומרים בחברה החרדית על חיסוני הקורונה? כל אחד לוקח את זה שונה. יש מגוון כאילו, זה לא קשור, לא שמעתי כמעט אנשים שאומרים, אני לא לוקח את זה, אני לא לוקח את זה, אני לא לוקח את זה. יש פה ושם, בוא נגיד, אלה שלא פחדו מהקורונה, אז בטוח לא יפחדו מהחיסונים. כן, נועם, חיסונים. קודם כל, החיסונים זו הפתעה גדולה. זאת אומרת, אף אחד לא העריך, בהתחלה תקפו את ביבי, איך הוא חתם עם, איך הוא לא חתם עם פייזר, איך הוא חתם עם מודרנה, אחרי זה הסתבר שמודרנה כן יש להם חיסון מוצלח. אחרי זה דיברו על חיסונים, לדעתי הדיבור הראשון היה בקיץ 2021. פתאום מפה לשם היכולת המדינית של ביבי והיכולת שלו לתמרן ולדבר עם מנכלים של חברות מתחום הרפואה, מביאה לפה את החיסונים בדצמבר, וכמובן שמתנגדי ראש הממשלה יגידו מה פתאום, זה לא קשור לנתניהו, גם אם היה מישהו אחר, להביא את החיסונים. לפני שעה קלה הוא שוחח עם מנכל פייזר, אלברט ברולה, והודה לו. על המשך ההספקה בחיסונים. זה דבר מדהים שלפני חודש... יש תחושה שנתניהו מביא אותם פשוט בעשר אצבעות. זה מדהים. ביחד עם בכירים במשרד הבריאות, כמובן. זה מדהים, העבודה שלו, הוא התמקד בזה, הוא הבין שכרגע הפתרון המהיר הוא לייצר פה כמות חיסונים משמעותית בטווח זמנים מאוד קצר. עושים את זה, אף אחד פה לא האמין שבדצמבר יהיו פה חיסונים במדינת ישראל, אף אחד לא האמין שה-FDA בעזרת השם ביום חמישי יאשר את החיסונים של פייזר, ובאמת נוכל להתחיל לקבל אותם, זה דבר כן. יוצא דופן, ומתחילים לראות את האור בקצה המנהרה. אודי, אני רוצה לשאול אותך, לאן נעלמו החיסונים של נס ציונה? היו שם בשורות, בני גנץ, נפתלי בנט, אם אני לא טועה, באו כבר עם המספריים. כן, כולם באו לעשות תמונות, להצטיין ולנסות לגזור קופון. אני רק באמת רוצה להצטרף למה שנועם אמר. צריכים לזכור שכל העולם כרגע נמצא במרדף
סביב החיסונים, וזה סוג של משחק סכום אפס, כי כל החברות שמייצרות את החיסונים כרגע, באיזשהו מקום, המספר הוא מוגבל, מספר החיסונים הוא מוגבל, ועצם זה שהגענו לסיטואציה, שמדינת ישראל נספרת ונספרת בגדול, זאת אומרת, וחיסונים ראשונים אמורים להגיע לפה בעזרת השם השבוע, השבוע, תחילת שבוע הבא, זה משהו שהוא עצום ומאוד מאוד משמעותי. מה שכן כמובן צריך להגיד לציבור, כנראה שבכל מקרה, כל החיסונים, לא כל החברה כמובן תצליח להתחסן ישר, והדבר הזה יהיה, אז כמובן צריך להמשיך להקפיד על מסכות, להמשיך על ריחוק, גם אנחנו פה באולפן פה כולם עם מסכות, זה משהו קריטי, זאת אומרת, אנחנו באמת לא יודעים אם החיסון באמת יצליח או לא, אז נכון, יכול להיות שאפשר להיות כמו יוסי בקטע הזה, וישר לרוץ ולקחת, ובכל זאת, גם אם לא באים ולוקחים חיסונים לצורך העניין, זה משהו שהוא חשוב וטוב, אבל צריכים להמשיך להקפיד על ההנחיות, כי אני מניח שהקורונה לא תעלם מפה. לצורך העניין, כמו לפני כמה, איזה שנה, שנתיים, כמובן אני צוחק הרבה יותר, הייתה את השפעת הספרדית שהרגה אלפים, עשרות אלפי אנשים, וזה היה משהו שמטורף, ובכל זאת, כמו שהיא באה, כך היא הלכה, ואנחנו, המטרה שלנו, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, צריכים לשמור על הבריאות, לשמור על מרחק, לשים מסכות, גם שיהיה פה, לצורך העניין, חיסון קורונה. כן, אני רוצה עכשיו לשאול שאלה שהיא לא פחות חשובה, דווקא אותך, נועם. בסופו של דבר, כנראה אנחנו בתחילת גל תחלואה, המספרים כבר מתקרבים ל-2,000 נדבקים ביממה. איך בולמים את זה? אם, בלי סגר, מה האופציות? תראה, בינתיים, לצערנו אני אומר, לא ראינו פטנט או יכולת לייצר ירידה במקדם ההדבקה ללא סגר. ניסו הרבה דברים, בנו מערך לניטור שרשראות הדבקה, לקטיעת שרשראות הדבקה בפיקוד העורף, שום דבר לא באמת עבד. הדבר היחיד שעבד, אני אומר את זה בצער, כי הסגר הזה הוא ממית אסון על הכלכלה, אבל אין באמת פתרון אמיתי בלי הגבלות. בינתיים לא מצאו, אני לא מאמין שגם אף מדינה לא מצאה. כן מצאו פתרונות להשאיר את אחוז התחלואה נמוך אחרי סגרים, ואנחנו, צריך לומר את האמת, לא מצליחים בזה מי יודע מה, כי אנחנו רואים את העלייה. צריך, אני חושב שהדבר הנכון כרגע הוא ליישם את תוכנית הרמזור של פרופסור גמזו בצורה מובהקת. ערים שיש בהם תחלואה גבוהה צריכות ללכת לסגר אבסולוטי, מוחלט, הרמטי, ולא לאפשר להם זה. והערים שהן ירוקות, קל לפעול בשיטה הזאת. אחרת, אין ברירה. במקום שנגיע, אנחנו תכף ב-3,000, תכף ב-4,000, ואחרי חנוכה נהיה ב-5,000, נגיע לאותו מקום שהיינו. כן, ואתה יודע, והדבר המדהים הוא שברגע שכמובן כנראה יהיו בחירות, אז יהיו הפגנות, ואז כמובן, דבר ראשון, יסגרו את הבתי כנסת, שזה בסדר. אני לצורך העניין לא מתפלל בבית כנסת כבר 10 חודשים, אבל עוד פעם, אני אומר, כמו שאמרתי, 3,000 נדבקים, 4,000, 9,000, ובסוף אני מזכיר מה היה בסגר האחרון, הגענו ל-9,000 נדבקים ביום, ורק אז החברים בכחול לבן הסכימו אולי להגביל, חברים, זה פיקוח נפש, צריך לעצור כרגע הכל, המטעה במלחמה נגד, נגיף. מה שלא הבינו אז, לא הבינו גם הפעם, לצערי. נכון, כי התקווה היחידה שלי, שאנחנו לקראת בחירות, אני אומרים בחירות סביב מרץ, אמצע מרץ, אם יהיה, לא יודעים מהתפתחות הפוליטיות, אבל שעד סביב מרץ יהיה איזה מסה משמעותית של מתחסנים פה, שיכולה... אבל גם התחסנו מיליון אנשים. תעבור כרגיל. תמשיך, סליחה. שהמערכת בחירות תעבור כרגיל. כאילו, עכשיו, כל המלחמה לתאריך הבחירות נובעת כאילו מתאריך הבאת החיסונים. היום שמעתי את אחד המומחים, אם אנחנו מייצרים 600,000-700,000 חיסונים עד לקראת אמצע סוף מרץ. וגם לראש הממשלה לצורך העניין זה טוב. הרי אין מישהו שרוצה לצאת... הוא זה שהביא את ההישג לצורך העניין, והוא רוצה כנראה שהציבור יהיה מחוסן נגד קורונה, בשביל כי בצורה כזו או אחרת זה יעזור לו, וגם כמובן צריך לקחת את החשבון. יכול להיות שככל שידרכו הבחירות, ובאמת גדעון סער כנראה יתפטר מהכנסת לפי מה שהוא אמר, כנראה שבאיזשהו מקום זה גם אולי יצמצם את הכוח. כן, אבל אני דבר אחד באמת פשוט לא מצליח להבין, איך לפני שעה קלה קבינט הקורונה מאשר את פתיחתם של כלל הקניונים במדינת ישראל, לאחר שהמתווה המצומצם נכשל, מאשרים לפני כשעה את פתיחתם של כלל הקניונים, מלבד בערים אדומות, וזה פשוט הזוי. אבל הפיילוט הצליח. הפיילוט לא הצליח, חד משמעית. זה שקר, חד משמעית, סליחה, רגע, אני רוצה לענות לו. שני פקחים, שני פקחים, אודי, רגע, שנייה, אני רוצה לענות לו. הפיילוט נכשל באופן גורף. אנחנו עדיין לא יודעים כמה הוא נכשל, כי הנתונים של הכישלון שלו, אנחנו נראות אותם רק עוד כמה ימים. אבל בסוף הדבר, התמונות שאנחנו ראינו משם, בשבוע שעבר משוק לוינסקי, וכולם פשוט יושבים עכשיו בקבינט הקורונה, ובגלל אינטרסים צרים, פוליטיים, פותחים חזרה את המשק, ובסופו של דבר הקצה של זה, זה עשרות, מאות ואלפי נפטרים. אלפי נפטרים. אז מה? אז בן אדם בן 70, 80, עם מחלות רקע, לא מגיע לו לחיות? חברים, חיי אדם לפני הכל. כן.
אני אומר, אתה דיברת על הנתונים, צריך לזכור גם מי הביא את הנתונים. מי שהביא את הנתונים למשרד הכלכלה, זה היו הקניונים עצמם. אותם 15 קניונים שהיו בפיילוט. וכמה פקחים לצורך העניין היו, שפיקחו על כל ה-15 קניונים, כמה משרד הכלכלה דאג שיהיו פקחים, היו שני פקחים. שני פקחים, כמובן, כנראה הצליחו להתחלק בצורה מדהימה לבין 15 קניונים בכל רחבי הארץ. ברור שזה בדיחה, חברים. יש כנראה... לזה אבל איפכא מסתברא, כי ברגע שאתה סוגר את הקניונים, אתה יוצר עומסים במקומות אחרים. אני, עוד פעם. צריך לשקול את זה בצורה עניינית. אני לא יודע מה זה אומר, אני לא יודע מה זה אומר נכשלו. מה זה אומר פתיחת הקניון נכשלה? הרי הלל אמר בעצמו, אין לנו נתונים של תחלואה. אין היום נתונים של תחלואה. יש תמונות, בחינת מה שראינו. תמונות היינו גם בביג, שפתחו את הביג. גם יש הבדלים בין קניון לקניון. קניון מלכה הוא לא כמו קניון לצורך העניין שנמצא ברמלה, בולות, בולות במקום אחר. לא, מבחינת כמות האנשים הנפחים וכאלה. צריך לתת את הדעת. ויכול שבקטע הזה צריך לתת הסמכות למועצה המקומית. צריך באמת לפעול בהיגיון בריא וישר. חיי אדם קודמים לכל, גם כשנופלים פה טילים, לא עלינו, לצערנו גם, איך הגענו למצב שנופלים פה טילים, זה כבר נושא אחר, אנחנו צריכים להיות במקלטים. אז כן, גם במלחמה בקורונה אנחנו צריכים קצת יותר להתכנס פנימה, יש גם יתרונות בדברים הללו. אנחנו עכשיו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה אנחנו עדיין כאן, באולפן הפתוח, תישארו איתנו. אולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו מיד עוברים אליך, יוסלה, לגבי הפגנות החרדים, אבל קודם חשוב לי להגיד משפט. מחר היה אמור להיות סגר לילי עקב התחלואה הגוברת, אנחנו נגיעה מ-2,000 מאומתים ביום. במקום זה, קבינט הקורונה אישר פתיחה של כלל הקניונים. במילים אחרות, זה שאנשים יוכלו ללכת ולקנות בגד, פיצה, צעצועים לילדים, יותר חשוב מחיי אדם. אין דרך אחרת פשוט להגיד את זה. ואל תגידו לי פיצויים לעסקים, ואל תגידו לי העסקים נסגרו ונפגעו. כל העסקים, רובם, קיבלו מספיק ודי ויותר. זה לא נכון. ממשרד האוצר. זה לא נכון. אנחנו מכירים מספיק עסקים שהגיעו לפה ואמרו את זה, ומי שלא, תאמין לי שיקבל כל מה שמגיע לו. הלוואי, אבל זה לא... כן, יוסלה. חשוב לי כרגע להתחיל איתך. אתמול, הפגנת חרדים פה בירושלים. ליד הבית שלי. הפלא ופלא, מה אנחנו רואים? מכת"זיות, פרשים, אגרופים, דברים שאנחנו לא רואים בהפגנות שמאל. אני אתחיל קצת לפני זה. כן. כבר כמה שנים מתכנן את העירייה להקים ציר של רכבת הקלה בתוך בר אילן. כתושב השכונה, לא תושב השכונה, אני גר על ציר בר אילן, אני חייב לציין שרוב התושבים הם בעד הציר הרכבת הזאת. זה פשוט יוריד את הרעש, יוריד את הבלגן שם, את הפיקוק בתוך השכונה, בצורה מטורפת. אממה, אתמול התקיימה שם הפגנה של אנשים שצריך להדגיש עוד פעם, שהם אינם, רובם אינם תושבי השכונה. אבל פתאום אני החלטתי דווקא שאני לא יוצא מהבית לכיוון ההפגנה, כדי לא לתת להם לגיטימציה לזה. אבל מה קרה? פתאום התחלתי לקבל דיווחים שיש שם מכת"זיות, ואני שסיקרתי את הפגנות באלפור. וראיתי את האלימות גם של המפגינים, מצד שני גם של המשטרה, פתאום אחרי כמה שבועות, בגלל הבלגן שכחול לבן, אגב, שמיקי חיימוביץ', חברת כנסת מכחול לבן, כינסה את הוועדה שלה בכנסת לענייני מכת"זיות. מה קרה פתאום? ששוב התחילו להשתמש במכת"זיות שראיתי שנמצאו שמשות של בתים. השפריצו על אנשים סתם. אני הולך עם תעודת עיתונאי, לא הייתי יכול להתמגן מזה. אם שאתה מגן, אני יכול להגיד לו, אבל ממכת"זית אתה לא יכול להתמגן. מושאים את הציבור החרדי לרע? אני לא יכול להגיד את זה על סמך הפגנה אחת שהייתה אתמול מאוד צהרית. יש תחושה בציבור אבל. כן? יש, היו לא מעט הפגנות. תראה, הסיפור של המכת"זית, מתי התחילו לדבר על המכת"זית? הרי אני מכיר את זה מעמונה ומגוש קטיף. אבל מתי התחילו לדבר על המכת"זית? שם היו מכת"זיות? בהמון היה דברים יותר גרועים. אז בהמון היה גרופים. בגוש קטיף, בחרדים, אבל שמאלנים אין. לא, היה, ואז פתאום נהיה רעש. אז נראה לי אזרחי ישראל לא ידעו בכלל, יש מכת"זית, אין מכת"זית. הם לא ידעו, הם לא הכירו את המושג הזה. פתאום עכשיו בהפגנות של השמאל הפריבילגי, שאוי ואבוי, מישהו לא ייתן לו להפגין ולמחות בתקופת קורונה ולהפיץ את מחלת הקורונה, אתה יודע, מה שנקרא, לעשות חסד עם כל הרבים ולהפיץ את המחלה. האנשים האלה לא מסוגלים לקבל את זה שיש דין אחד להפגנות, ואם מישהו מפר את הסדר בהפגנה, נוקטים מולו ביד קשה.
ואז באה המכתזית, ופתאום כולם צועקים, או, מה זה זה, ודגל ישראל, פסלים בכיכר פריז, וצעקות ושומו שמיים, חברים. חוק אחד לכולם. אם מישהו מפר את הסדר, צריך לנקוט מולו ביד קשה. זה נכון לגבי האוכלוסייה החרדית, ערבים, אתיופים, כן. דתיים, כולם שווים. השמאל כן. צריך לגלות את זה, כולם שווים. עודי, לא? מה, יכול להיות שאם יש מישהו שנוהג בשמאלנים שם, בהפגנות, באנרכיסטים, בכפפות של משי? א', אני רוצה להגיד מילה טובה למשטרה, ומאוד כן. מאוד חשוב לזכור את זה. אנחנו אוהבים את השוטרים, כולנו שירתנו ומשרתים, ומשטרה, רובה ככולה, רוב השוטרים עושים עבודה מעולה. כמובן, מי שלא עושה ופוגע ומרביץ, והיו תמונות מפה ומפה, כמובן צריך להניע שאני מדבר, הן חס חלל על שוטרים ובעיקר על מפגינים. אנחנו יודעים שיש חוק נגד פגיעה בעובדי ציבור, לצורך העניין בשוטרים וכאלה וזה. אבל כן, אני יכול להגיד לך את זה, יש תחושה שיש יד קלה על ההדק נגד הציבור החרדי. זה ברור. באיזשהו מקום. אני מסכים, זה ברור, זה ברור. זאת אומרת, זה ברור. אני לא חושב. חודשים לא היו מכתזיות, פתאום המכתזיות חזרו בהפגנה של חרדים. כמו שנועם אמר לצורך העניין, אם צריך שיהיה דין אחד לכולם, אם לצורך העניין, זה לא משנה אם יהיו מפגינים חרדים, חילונים, ערבים, צ'רקסים או מה, מי שעובר על החוק צריך לחטוף בראש והכי חזק. כנ"ל, זאת אומרת, אם לצורך העניין חרדים לא יתנהגו כמו שצריך, צריכים לחטוף על החוק. אבל מצד שני, אני לא רוצה לראות סיטואציה שכאילו, שהיה בזמנו, שאומרים, טוב, חרדים עולים על אוטובוסים ונוסעים לצורך העניין לישיבות, ואומרים שזה הפגנה. זה לא צריך להיות, אני אומר בקטע הזה. גם לחרדים, לצורך העניין, מותר להפגין. זו זכותם הדמוקרטית במדינת ישראל. אפשר לאהוב אותם, אפשר. לא, צריך להקפיד, אני אומר, ונשמרתם עוד לנפשותיכם, זה פעם שנייה שאנחנו אומרים את הפסוק הזה פה היום. אנחנו צריכים, כולם צריכים להקפיד על זה. כמובן, אני חושב, בתור אנשים עם כיפה, צריכים להקפיד על זה במיוחד. אבל אומר, עוד פעם, ואני אומר עם כולם, אבל עוד פעם, אני רוצה שיהיה דין שווה לכולם. ואם לצורך העניין, אני לא רוצה שהשוטרים שלנו, היקרים, לא ירביצו לאף אחד, אבל גם כנגד, אני לא רוצה ששום מפגין לא ירים יד על שוטר. וזה לא משנה אם הוא חרדי, חילוני, ביביסט או אנטי ביביסט. נכון, נכון, נכון. אין פה שאלה בקטע הזה. אני מסכים לחלוטין. באמת רק חשוב להגיד שבסופו של דבר אני מאוד מסכים עם הטענה שהיד כלפי, לצערנו, הציבור החרדי, יותר קלה על ההדק. זה אין הדק, חס ושלום, לא הגענו לשם. אבל זה מטאפורה. כל מה שקשור לידיים, רגליים, סוסים, מכתזיות. גם חרדים הם בני אדם. הרבה יותר קל. מה זה גם? כן, אמרתי. כחרדי אהבתי. אני אומר, זה נכון. זה קל. בני אדם, והם בני אדם נפלאים שתורמים המון לאוכלוסייה בישראל ככלל. ועכשיו אנחנו רוצים לעבור לנושא הבא. כתבה שפרסמנו אתמול בסיפור המרכזי, והצליחה באמת לגרור לא מעט הדים היום, על כך שמסתמן שבית המשפט עשוי להכריע כבר בחודש-חודשיים הקרובים, על כך שאולי הגיע למפלגת הליכוד בבחירות מרץ 2019, מה שמכונה מועד א', מנדט נוסף על חשבון יהדות התורה. בואו נראה קטע מתוך הכתבה ששודרה. אם ההלכה הזאת שמלצר מנסה להכיל בדיני הבחירות בישראל, שקלפי בדיעבד, בניגוד לחוק הבחירות, תיפסל, תאויין למעשה, תאויד, יעידו אותה, יעיינו אותה בדיעבד, זה דבר שהוא בניגוד לחוק הבחירות, זאת תהיה הלכה שתרעיד את דיני הבחירות בישראל. מה שקרה אתמול זה שעוד פרק בסגה הזויה הזאת, שבה הפרקליטות התנגדה להעביר אליי חומרים מתוך התיק הזה של אותו תיק פלילי בכיס רסמיע, כדי שאני אוכל בכלל להתמודד מול הטענות. כל הניסיונות האלו להסתיר חומרים ולהשתמש לרעה בהליכי משפט, דבר שאני עובר אותו כבר כמעט שנתיים, זה הזוי, כמעט שנתיים. בעוד כחודשיים צפוי בית המשפט להחליט מה יעלה בגורלה של הקלפי בכיס רסמיע. פסיקה שיהיו לה השלכות כספיות בין מפלגת הליכוד ליהדות התורה כעת, אך השלכות גדולות יותר, העלולות להוות תקדים בכל מה שקשור לתואר הבחירות בישראל. אז אני באמת רק רוצה לבאר את הדברים ממש ממש בקצרה. בסופו של דבר בית המשפט צריך להכריע האם הפסילה של הקלפי היא הלכה משפטית לראשונה מאז קום המדינה, ולמעשה איך שהשופט מלצר, יושב ראש ועדת הבחירות, פעל נכון, ואז אם אכן הדבר, יש עוד 140 קלפיות שבהם היה רוב מוחץ למפלגות ערביות שהכניס את בלד במקומה של ימינה, או שמה הוא פעל כנראה חלילה לכאורה שלא בתום לב ומגיע למפלגת הליכוד מנדט על חשבון יהדות התורה. אודי? כמובן, טוב, הדבר המרכזי כאן, זה ההשלכה המרכזית, זה כמובן המימון מפלגות שיהיה כנראה לבחירות הקרובות. זאת אומרת, מי יקבל את
מיליון פסיק 8 מיליון שח ש... 1.8 מיליון שח שיש. עוד נקודה שהיא מאוד מאוד משמעותית כאן, סביב הדבר הזה, יכול להיות שאם היה עוד מנדט אחד לליכוד באותו זמן, כל הסאגה הזאת של עוד שתי מערכות בחירות אחרות לא הייתה קורית, יכול להיות שכחול לבן בכלל לא הייתה נשארת. זה לא משנה את מאזן הגושים, אבל אם ימינה בהחלט הייתה נכנסת... נכנסת, ארבעה מנדטים היו 62 מנדטים. הימין החדש. הימין החדש, עוד פעם, זיכרונה לברכה. כנראה שהכל היה פה שונה לכם. זכרה יגן עלינו. הסיפור הזה של הבחירות, אני רק מקווה שהדבר... א', אני בטוח שבית המשפט או מי שפוסק בעניין הזה לא יפסוק נגד מלצר, כי מלצר בעצמו, מי שלא יודע, שופט בית המשפט העליון, והוא גם שראש ועדת הבחירות המרכזי. כן. לא רואה אותם פוסקים אחד נגד השני, הם ממנים אחד את השני, הם לא פוסקים אחד נגד השני. דבר שני ויותר חשוב, אנחנו לקראת בחירות, טוב שהדבר הזה מקבל זרקור עכשיו, כי יכול להיות שהמסקנות... יגרמו לכך שהבחירות הבאות יהיו יותר טהורות. אני רוצה להסכים עם נועה. יהדות התורה לא אהבה את הפרסום, נכון? לא בדיוק, כאילו זה כבר לא משנה לעכשיו. יש כאן שיקול כלכלי, מדובר על כמעט 70 מיליון שקלים. הם עדיין לא התייחסו לזה. כן. אבל זה יותר מעניין לגבי נופך עצמו, האם יש אפשרות פשוט לזהף פה בחירות במדינה? נכון, נכון. זה מה שזה אמור... וזאת באמת השאלה, האם ניתן ואפשר, והאם באמת קרה שזייפו בחירות בישראל? זאת השאלה העיקרית. לסיום, נושא אחרון, פרסמנו הערב בסיפור המרכזי, הכנס של האגודה לזכויות האזרח, מה שרבין, זכרו לברכה, כינה אותם האגודה לזכויות החמאס בשעתו, מקיים כנס אזרחות בצל הקורונה, ומי משתתף באותו כנס של ארגון השמאל הקיצוני, שהקרן לישראל חדשה מממנת אותו? אותו ארגון שמגן על מחבלים, ויתרה מכך, יתרה מכך גם פועל כנגד ערכים של מדינה יהודית פה בארץ ישראל, חבר הכנסת משה ארבל משס וסגן שרת התחבורה, חבר הכנסת אורי מקלב, מיהדות התורה, משתתפים באותו כנס. כן, אודי. בושה וחרפה. עוד פעם, משה ארבל כל הזמן מנסה לנסות להצטדק ולקבל, אני אומר, קולות מהימין. צריכים כמובן לזכור, האגודה, כמו שאמרת, האגודה לזכויות האזרח, היא מגינים רק על זכויות אזרח מאוד מאוד ספציפיות של אזרחים מסוג מסוים. אם זה משפחות של מחבלים שהם מגינים עליהם בבגץ וכל מיני דברים כאלה. זה בושה וחרפה שסגן שר במדינת ישראל בוחר ללכת עם ארגון שמקבל את עיקר המימון שלו, או חלק ניכר מהמימון שלו מממשלות זרות, וקנה לחבר הכנסת משה ארבל. זה בושה וחרפה, ואני מקווה שהציבור שלהם יראה את זה וינקום בהם בקלפי. דבר, מהלך מאוד תמוע, שגם בדרך כלל הולך נגד ה-DNA של הבוחרים שלהם. אני מכיר, חבר הכנסת אורי מקלב, בן אדם מאוד רציני, פרלמנטר מצוין, גם את משה ארבל אני מכיר. דבר מאוד תמוע, וחבל שנותנים יד לדבר הזה. בוא נראה את התגובות של חברי הכנסת בנושא הזה. הופעתו של סגן השר מקלב בנושא האלימות הקשה של המשטרה מול הציבור החרדי, אין בה כדי להביע הזדהות או הזדהות עם הגוף היוזם את הדיון. סגן השר מקלב יפעל כדי לשמר ולהגן זכויות הציבור החרדי. חבר הכנסת משה ארבל, גם אם יש חילוקי דעות, אין מקום לחרמות ברי פלוגתה, עייפנו משיח החרם והשנאה. לי חשוב להגיד לכם ככה לסיום, שהיה אמור להשתתף עוד חבר כנסת בכנס הזה, וקוראים לו עודד פורר. וברגע שאנחנו פנינו אליו והסברנו לו מה מהות הכנס, הוא אמר, אני שם לא משתתף. יישר כוח לחבר הכנסת עודד פורר. וגם אתם, יש עוד יומיים שאתם יכולים להתעשת, גם חבר הכנסת ארבל וגם חבר הכנסת מקלב, אל תלכו לכנס הזה, הם פוגעים בכוחותינו, הם פוגעים בזהות היהודית של ארץ ישראל, פה, אצלנו. אל תשתפו איתם פעולה, הדבר הזה פסול. סיימנו. אודי טנה, תודה רבה. נועם סלע, תודה רבה. יוסלה ברגמן, תודה רבה שהיית איתנו. ולכם, הצופים היקרים, תודה רבה שצפיתם בנו. שיהיה לכם לילה טוב ושקט.